Все, поехали. Доброе утро, Рабатай. Продолжаем законный тфилот. Лохад уже мы заканчиваем эту книгу. Равники, в субботу вечером у нас проблема. В субботу Аравитбе, Шахаритбе, Мусов в Минхобе. В чем проблема? Мы все, что говорим, Борхата Ашем, Акеле Кадош, да? Говорим мы. Бадья Акеле, что происходит? Ата, Хонен. Человек автоматически, а значит Ата Евро. Хозир, Рун Шабот, да? А мы хозир, а значит Бромден, Намозим, Афтик Бромден. Обычно, да. Вот здесь проблема, что мы говорим, а то айба тфилат шаббат на ихлиф шальбазе. Кагон шамар ба тфилат шахарит ата эхад. О шамар ба тфилат аминаха исмах Моше. Шахия перепутал. А про шахарит хонда минахая примерно. А при абджай минаха хонда они шахарит хондим. Первый бади бурхата аше акела махадош бай. О шамар ба аравит исмах Моше. Абджай מה שמשבות מסמך משה בעד מאחרון הברוס, בין השם בחונדים מה. תראו מיקי, מיילה שחברונדי, ואינו חוזר להתפלל. אם טעה במוסר להתפלל של שחרית, ונזכר קודם של זה, יחזור למה תכנת שבת. לכן מוסוף בה, אגד, אני שחרתי אגד, אבג'ו אם מוסוף תכונדי, שחר תכונדי, בויית עצנה בעד מוסוף כאן נבד. יחזור לומר לתמלת שבת, ויחתום בשם, ברוך אתה השם, בקדש הבא, וימשך לצאת, ואם לא נזכר, עד שיסיים תפילתו, יבקש משליח ציבור, שיכוון. אגב תוכל זה, כמו שבלתי, זה פרייבט יבוא, מגוונים שכדי נכון יצא, אבל מה נגפתים? אותי שלום, פרייבט? הוא נשים איזה דבר יהיה רצון. הוא סיפר לי רצון, נסיעה נזכר, יעלה ויבוא, ימגו פרטים, נרצה. פורמיד ידע, גבולים מצווים. אגב הוא יהיה רצון דיום שעובדים בו על עשר נבי, לצ'אל דסנבא. יתרה תורמי, חוזי תוז'ה, שבות בן, מוסוף בן. אגב תוכנדי, מוסוף בן, אני שערי תוכנדי. יפרושו, יבדרוק ספונו, שותני פריינשטייש. וזה פרטי קודה, רצה בן. נו יסלי, תזכון של, שעוד דילת, פרטי חזון שכזה מנברות. יסינית, может сделать условие, мага, бромдам, это будет тебе подарок. Если я на первую молитву я не вышел, то тебе подарок, чтобы буду молиться. Поэтому Рошабад очень осторожен быть, и нужно молиться с пальцами, чтобы и не торопиться. Чуваки, слово «Ата» «Хастак ба хам ба минхо», «Хам ба шхарит ба хам яфта ба астак». Чтобы тфилой шаббат я, дурним, байба, алишно крим оба. Окей? מי שטעה בראש חודש ובשחרית התפלל תפילה שמונה עשרה של מוסף. שדרוגו איזה אורוק. ראש חודש בה. און דור שמות מליצה שחרית אומזל, אז כאילו כתיבו גור מוסף רצתה. נו, שנספל, בל נסוות בה. און כאילו, או כתחלשו, יזמול לצב, יש שחרית מוסף. אוי, נזכר אחר כך שלא התפלל שחרית. יספורנו שלא שחרית נפרד שתיו. יש אומרים שהתפלל תפילת שחרית בלבד. תפילת מוסף לא התפלל. תראו, עדין רבי גברית. ושתו תפילה מנחה חונדי. אישר אז את שתיים שחרית, פשוע, מוסף אינה דבר שם. פה נדע, שואל אז. ראש חודש בה. יא מלין ספסון הרמב"ם. מסתכלת שחרית לאש. 18 עמידה. יא התחילות של מוסף. אני מוסף ירקרים. האם בי הישגתי מוסוף חונדים. באתי מוסוף חונדה, איפי קאי, נתימה, אי מוסוף, כמו שחרית נכונים. עדיין גברית, שתיים שחרית, שורס, מוסוף נשתיים, זה טבעי שמור שלו, באמת. שכבר רצת, אולי כשפלל מוסף, הייתה כוונתה לפלל שחרית. אלא שאתה אב, אני אגזרה בתפילת מוסף, צריך לפלל שני שחרית. הוא מוסף, ויש חולקים אומרים, נכון גם צריך לחזור לפלל שחרית. לא, דרוגה רבה תגיד, צ'ק נמר שבת, תוש שחרית הגשת כבר נגמרת. תוש שחרית נכון לי. ובהשכלה יעלמי עוד דיום מטה מגיע, יעלמי עוד מגיע. לדינה, או שיאמר של הציבור, לחייבים עליהם בצורה חזרה.
или второй выход, бия пеше хазам, бия гимана брор. Маш халит нахон, димана брор. Ту хази ме биям трабе, пеше мешни, оми меги, нагди шоу мехони, якта бе акуташ мехони, и он продолжает борухата, ашем, браху мегот, ту тога омин, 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 кто не броим. О, чит палет, тфила чумуна и сре, в йомар кодим чит палет. Я могу думать, что мы хотим шарить, с условием, ты делаешь условия. Чего ты можешь условить, чего я условий. Если ты филом макул карабоши, мы будем бахать механа, и ты филом нам даре подарок, вайт филом. Если ты филом якум, если ты кабул на карабоши, если вайт филом якум, будет подарок, мы хотим филом механа повторить, шарить механа. Бар мы хотим, понимаете? ויתם את הלחמה, יתם את תפילה זו וכן הדין, יפלא שמונה יצרים במקום מוסר, ויזכן יעלה בעבודה, שיכוון לחזרה. יואב ג'וי מוסר חוזי חונדה, שחלית חונדה. תוש את הקודשא, עומדה, פשי שהלך סימא בי חוזיר, אותי ברורה. פתאום דומבות, חזר בושקי, אבל בנקי צ'וואי, שחליתי ראש חודש, או מוסופי, בצר פה. Всегда, всегда, даже мало болит его бы, я себя проверяю. Всегда. Понимаете? Чего он это не? Ну, если такие шариши шаббот. А так шариши шаббот, он мусав, а мусав дорог шаббот. Бывает, что мусав читаешь ты. Поэтому всегда нужно себя проверять, где ты находишься. Потом начинай, а чем цветать в том веке ты отдыхал. Мишу шалу шахах ломар, я алеве его бы шахарит, чходеш, в нескар, в мецам мудим. Чего муфтима? Рош ходеш им брос. Он не сказал. Он яле не сказал. Он говорит, мудим, анахуло. Здесь он вспомнил, что он не сказал, яле бы его. Что нужно делать? Амар яле бы его, мяком шоврим али нисим. Вахар тфилу мусав, балиш ол им алав лазол тфилу шарит. Здесь Тора говорит, он не сказал бы им ца мудим бы. Ваомар яле бы его, мяком шоврим али нисим. אגר דונת הבד עם מודים עסתק על הנשיאים ועל פרוחון דו עסתק. המטרה בי עשה על יאליס גזל. דורזון יאליס גזל זס, בשירי זה פרייל לבד נעשה. יא אם הוא מסתר פרימין על סודה פרושול, אבג'ו הנשיאים עסקל על יאליס ועבו. כאב נביד. ויאמר, באחת תפילת מוסר בא לשאול אם עליו לעזור לתפילת שחרית אם יאליס ועבו או לא. יא פרחה שוק רבי ורבי, יא זיל שיבקו. Я левый его, я не прочитал на место, где должен был читать. Я почитал его после Мудим почитал. Аланисим. Вместо Аланисим я сказал Яле. Как мне будет? Шари читать вторично или я прошел уже? Вопрос поняли? Он говорит. Есть лоло, лород ло, шиахзоли пале шарит им азарат я левый его, мекам кади, бод асенов шарит хони. Ама я левый в танку. Только ты говоришь правильно. Ты сказал не в том месте. Вот ту асина ухони. Вехен, еще омар я левый его, мин ашбена шомеа, литфила рацев, тфила тфила муэд, оба тфила шаали мин хашен лешу хош ходеш, о шома дебрех дурух тарони, ба шома тфила, ба искин, ба тонхо аня рош ходеш, сен тфила то, цари лазол, омар я левый его, ба камо. Тора миги, хом я хон муэд бе, хом я авто бе, ба хозир рош ходеш бе, кай кейна башем. אגר תו ניבסת כזו יאללה רבו, תפירי בוטו מסתמי, בדי שחרית בו, עתו סרנא בו יד, שחרית בו, בו דבר חוני בו. בו נראה, מי מאומן, ואתה ברכו סלחה ונעשות לרופו שלו, פשוט פסים השם, בוטי זרובי. סבתא לך לא אחת. כל טוב. תמה אחת נובה תמה.